אמא יהיה בסדר. קריב, אמא, מה יהיה? אמא. תגיעו מהר, תגיעו מהר. באביב המעורר או בסתיו המרגיע, בחורף סוער או בקיץ בוער, בכל מקום שהוא מתחת לרקיע, האושר נמצא תמיד במקום אחר. ונדמה לי שמזמן נגעתי באושר, הייתי לרגע פותר חלומות, באלף אהבות נגעתי ונפגעתי, מאלף חדים בניתי סביבי חומות. אני רוצה לגעת שוב באושר, אני זוכר הרגשה רחוקה וטובה, אבל אהבה הורגת אושר, ואושר הורג אהבה. אושר, אני רוצה להיות בחלום הגדול, לגעת אושר, אני רוצה אך אני לא יכול, לגעת אושר, להיות בחלום הגדול. להיות בחלום הגדול. רגע, עוד לא סיימתי. את נראית בסדר גמור. נו, אם לא תצאי עכשיו את תאחרי לשדה תעופה. אמא, תרגעי, זה בסדר. נדב עוד לא נחת, יש לו ביקורת דרכונים, ויחכה גם למזוודה שלו. יש זמן. בינתיים אני רוצה להיות הכי יפה בשבילו. הוא בעלי, לא מגיע לו? הוא בעלך ומגיע לו שתהיי שם בזמן. אני אהיה שם בזמן, וגם מסודרת ומאופרת טיפ טופ כמו שצריך. אני לא נראית עכשיו יותר טוב? את מדהימה, תצאי כבר. תצא לחוצה. אני חושבת שאני אסע ביגו האדומה. נדב אוהב את האוטו הזה. ביי, אמא. תיסעי בזיוק. מה את אומרת? אולי בכל זאת אני אחליף לסמלה? לא, זה בסדר גמור. סתם, צחקתי. ביי. ביי. הלו. עירית? אורי, איפה אתה? בשדה התעופה. נכחנו לפני 10 דקות. אני בדיוק בדרך לשם לקחת אתכם. תן לי את נדב. זהו, שהוא לא פה, הוא לא איתי. איפה הוא? הוא לא עלה על הטיסה, הוא נשאר ברומא. מה זאת אומרת נשאר ברומא? את יודעת, משהו צץ פתאום, עסקים. אז הוא לא עלה איתי לטיסה, רק רציתי להודיע לך. עסקים? איזה עסקים? אין לי מושג, עירית. הוא אמנם אח שלי, אבל הוא לא מספר לי הכל. טוב. תודה, אורי. ביי. מה קרה? בעלי שיחי אפילו לא טרח להודיע לי שהוא לא בא. הייתי מחכה לו עכשיו בשדה התעופה כמו איזה מטומטמת. מצידו יכול לא לבוא בכלל. עסקים, כן, גם כן עסקים. אמא,
בתיבה. שיט. מה? שכחתי להגיד לאשתי שאני מאחר. שטויות. אל תגידי שטויות. עכשיו היא תחשוד. היא בטח חיכתה לי סתם בשדה התעופה. יו. אז מה תעשה? לא יודע. אני כבר אחשוב על משהו. לא יעזור לך אם תתרגז. בוא אליי, נגמור את מה שהתחלנו. תוקה, אין לי ראש לזה עכשיו, טוב? אתה בטוח? בוא אני ארגיע אותך. אני חושב שאני הולך. אז שכחת. מה היא כבר תעשה לך? לכל אחד קורה לפעמים שהוא שוכח. לא מכירה את אשתי. היא תמרר לי את החיים חודשיים על הקטע הזה. היא מתאימה להיות חוקרת באינקוויזיציה. אולי זה טוב, אולי סוף סוף תגלה ונוכל להיות יחד, אני ואתה. דנה, אל תתחילי, אוקיי? מה שיש בינינו זה מה שיש בינינו. סקס. נכון. ונשאיר את זה ככה, אוקיי? עד הילד, אני איש עסקים, זה הכל. אני מקווה שאת לא מתחילה לפתח ציפיות. לא מפתחת ציפיות. סליחה, מצטערת. יופי. שבוע הבא? כן, נדב, איפה שתגיד. ראית את ה... מה עם האוטובוס הזה? בוא ניקח מונית וזהו. אין לו כסף למונית. אל תדאגי, קרין. אחותך עופרה נסעה עם האמבולנס עם אמא שלך. כבר שומרת עליה. לא צריך לשמור על אמא שלי, במילא הולכת למות. די, אל דברי ככה. למה לא? לאמא שלי יש גידול בראש. בחודשים האחרונים כל הזמן עושים לה טיפולים והמצב לא נהיה יותר טוב. היא באמת הולכת למות. די, קרין, מספיק, תפסיקי. זה שאתה חבר של אחותי זה לא נותן לך זכות להגיד לי איך לדבר. התכוונתי להגיד לך איך לדבר. אבל את לא רופאה ואת לא יכולה להחליט אם היא הולכת למות או לא. אז למה סתם לקשקש? זה נשמע כמו פרסומת. הלו, אמא שלי גוססת. אתה מכיר את המילה הזאת? גוססת. ואתה יודע את זה בדיוק כמוני. תמיד יש סיכוי. כן, גם יש סיכוי שימצאו חיים על הירח. אני אומר לך שהכל יהיה בסדר. מקסימום הדבר הכי נורא יקרה. אני אדאג לך ולעופרה. אתה מובטל. אין לך אפילו עבודה, איך תדאג לנו? מה הקטע שלך? אתה רוצה לדעת מה הקטע שלי? אז הקטע שלי זה שנמאס לי שאתה תמיד מנסה לייפות את המציאות. אתה מעופף. אתה מעופף? כן, אתה מעופף, אתה משחק אותה כאילו הכל בסדר. זה מתחיל לעלות לי על העצבים. לא יודעת מה אחותי מוצאת בך. נתי, סליחה. אני לא התכוונתי, פשוט לחוצה. אני מצטערת. בסדר, קרין, זה בסדר. לא כועס. הכל יהיה בסדר, אני מבטיח. אם הוא ידע שהוא לא עולה על הטיסה, הוא לפחות היה יכול להתקשר ולהודיע לי. יש לו סלולרי. אם הסלולרי היה מתקלקל, תמיד יש טלפון ציבורי או טלפון במלון. הוא היה יכול להתקשר לפה. לא היה תפוס. היה תפוס פה, אמא? לא. ברור שלא. לא היה תפוס והוא בכל זאת לא התקשר. מה זה אומר? מה זה אומר, אמא? אני לא יודעת. את כן יודעת. זה אומר שהוא לא שם עליי קצוץ. זה אומר שלא אכפת לו מה אני עושה, איך אני מרגישה, מה אני חושבת. אני בכלל לא מעניינת אותו. אם הייתי מעניינת אותו, הרי ברור שהוא היה מתקשר. נכון, אמא?
אבל הוא לא התקשר. והוא לא התקשר כי הוא עסוק בלהשתרלל עם איזו נערת ליווי. באמת, איך את מדברת? אולי באמת היה לו איזה עניין דחוף. אולי הוא חשב שאת ישנה ולא רצה להטריד אותך. או שהוא שמח על אורי שיודיע לך. את לא יכולה להאשים סתם. סתם. אמא, נדב לא רוצה אותי. הוא היה מת לעזוב אותי אם רק הייתי נותנת לו. אירי, די. את עכשיו אומרת דברים שאחר כך תתחרטי עליהם. אני חושבת שהוא בכוונה מעצבן אותי. הוא בטח נהנה מזה. הרי זה לא יעזור לך אם סתם תנסי לחמם את עצמך נגדו. מה זה ייתן לך? אתם תריבו, יימאס לו, הוא יתגרש ממך. ויש לו את עורכי הדין הכי טובים בארץ. הוא ידאג שלא תקבלי אפילו שקל. מה תעשי אז? ממה תחיי? לא את ולא אני רוצות שזה יקרה, נכון? אז תרגיעי את עצמך. ותתאמני על החיוך שאת תתני לו כשהוא יבוא. אוי, שלם על התרגיל הזה. הוא עוד ירד אצלי על 4. מילה שלי. יש חדש בקשר לאמא שלך? לא, מה, לא אמרו לך מהמצב שלה? אף אחד לא אמר לי כלום. מה? זה חוצפה. אני הולך לברר. תרגע נתי, הם בסדר גמור. שידעו הם יגידו לנו. לא, זה לא בסדר. אני הולך לקבלה לברר. מה זה צריך להיות? אני מקווה שאמא תצא מזה. זה גיהנום מה שהיא עוברת עכשיו. נתי אוהב אותך, זה ברור. מה? מקסים. בדרך הנה באוטובוס הוא הרגיע אותי ועודד אותי אפילו שהייתי גואלית אליו. קשה למצוא בחורים כמו נתי. תגידי, אתם באמת מתכוונים להתחתן בקרוב? קרין, איזה שאלות את שואלת? למי יש ראש לזה עכשיו? אתם חברים, זה נראה רציני. אני אוהבת אותו. אבל נתי המנטליות שלו אחרת. כל הנסיעה הזאת להודו עשתה לו דברים. קודם שיסתדר, שימצא עבודה, אחר כך נראה, אי אפשר לדעת. מה הקשר לעבודה? אם אתם אוהבים, תתחתנו. תמימה. זה לא עובד ככה. אולי אני תמימה, אבל תיזהרי שמישהי לא תחטוף לך אותו בינתיים. הוא לא כזה. הוא נאמן לי עד הסוף. אני מכירה אותו. טוב, היא עדיין במיון, בודקים אותה. אין להם שום חדש. על מה דיברתם? שום דבר. סתם. דיברנו על אמא. בקיצור, קצת לפני שעלינו למטוס, נדב קיבל איזשהו טלפון, משהו דחוף, עסקים, אני לא יודע, אז הוא אמר שהוא יגיע בטיסה הבאה. והוא בירר קודם שיש מקום בטיסה הבאה? כן, אני חושב שהוא בירר. מאיזה חברת תעופה הוא בירר? תסמכי עליו, הוא בירר. אוי, למה שלא תספר לנו את האמת? מה חושבת, שאני ממציא, שאני מחפה על נדב? כן, ככה בדיוק זה נראה לי. נראה לי שנדב לא התכוון בכלל לעלות על הטיסה. אתה שקרן לא טוב, אורי. דן? אתה חושב כמוה? אני לא רואה סיבה לחשוד בבן שלי. לא? הנסיעות התכופות האלה שהולכו לא נראות לך חשודות? הוא איש עסקים. אתה מגן עליו כי זה הבן שלך. יודעת שזה לא נכון. תכף גם תגיד לנו שהיחסים שלו עם עירית מצוינים. לא אמרתי, אבל זה שהיחסים שלו עם עירית מתוחים לא בהכרח מעיד על כך שהוא בוגד בה. לדעתי, הוא אוהב אותה מאוד. אוהב אותה? תלוי למה אתה קורא אהבה, דן. אם לאהוב את אשתך זה אומר להתעלם ולהתחמק מכל מגע של אינטימיות איתה, זאת אהבה די בעייתית. אתה יודע מה עושה אישה שבעלה מתעלם ממנה, נכון, דן? אתה יודע מה היא עושה? היא עלולה לבגוד בו. זה מה שאישה נורמלית הייתה עושה. הלו, שלום. בסדר. לבנה, בת אחותך.
הלו. לבנה? עופרה? כן. קרה משהו? כן, אני בבית חולים. אמא מאושפזת. מה? אמא עוד פעם מאושפזת. זה לא נראה טוב. אני באמצע משמרת, אני אבקש מהבוס שלי לתת לי לצאת. לא, לא צריך. אני פה, גם קרין ונתי. תקשיבי, עופרה, אני באה לגור איתכן. לא צריכה, לבנה, באמת שלא. אני מתכוונת להישאר פה כמה שצריך. אפילו כל הלילה. מחר את עובדת, איך תסתדרי? אני חייבת להיות פה. טוב, תחזיקו מעמד עד שאני אגיע, אוקיי? ביי. ביי. איפה היית? אני מצטער שהערתי אותך. מה שלומך? למה לא באת בטיסה יחד עם אורי? היה לי איזה עניין דחוף לטפל בו, משהו שצץ ברגע האחרון, פשוט לא הייתה לי ברירה. מזל שהודעת לי. את צודקת. אני התכוונתי להודיע לך. פשוט מרוב לחץ זה ברח לי מהראש. אני מתנצל. איזה עניין צץ פתאום? אתה מוכן בבקשה להיות יותר ספציפי? קניתי לך את זה במטוס. אני מקווה שתאהבי את זה. אני ביקשתי מהדיילת את הבושם שהכי טוב שלהם לאישה שאני הכי אוהב. אתה לא ענית לי. איזה עסקה שהייתה לי לסגור ברגע האחרון. מה איתך? את אף פעם לא מתעניינת בעסקים שלי. אולי כדאי באמת שאני אתחיל להתעניין. חשבתי שהעסקים שלי משעממים אותך. תלוי איזה עסקים. העסקים שלך מאוד מעניינים אותי, במיוחד שאלו עסקים עם כל מיני בחורות בכל מיני מלונות. עירית, אל תתחילי. לא, למה? תשתף אותי. תשתף אותי. איך היא נראית? היא בלונדינית, רזה, חתיכה? כמה היא שוקלת? איך השיער שלה אסוף או פזור? איפה היא אוהבת שאתה מלטף אותה? תענה לי. בת כמה היא? טוב, אני לא חייב להקשיב לזה. תתחמק, תתחמק. תענה לי. למה אתה לא עונה לי? כי אין לי חשק להקשיב לשטויות שלך. תכחיש, נראה אותך. תסתכל לי בעיניים ותגיד לי שאין לך מישהי מהצד. אני לא מוכן לשתף פעולה עם המשחקים האלה שאת מציעה. בסדר? את יודעת מה? התגעגעתי אליך. רציתי לחזור הביתה כמה שיותר מהר, ואני כבר מצטער שחזרתי. התגעגעת אליי. אל תצחיק. אני לא משקר, אני באמת התגעגעתי. למה בדיוק התגעגעת? הרי לשכב איתי, אתה ממילא לא שוכב. תחת לחגורה. אוקיי, ניצח. מוצא? אתה מתייחס אליי כאילו אני הבעיה. כל פעם שאני רוצה לדבר איתך על איזו בעיה אתה מתעלם. אתה יודע, זוגות נשואים שוכבים לפעמים, לא פעם בחודשיים כמונו. מצטער. עוד פעם מצטער. תפסיק להצטער כל הזמן ותדבר איתי. אתה לא רואה שאני מנסה להגיע אליך? לא, אני לא רואה שאת מנסה להגיע אליי. אני רואה שאת תוקפת אותי כל הזמן. אני מוכן לשיחה תרבותית. אתה מוכן לכל שיחה בכל סגנון, העיקר שלא תצטרך לחשוף שום דבר משל עצמך. תגידי לי, עירית, מה את רוצה? שתודה. אני מודה. בסדר? אני מודה. הייתי עם מישהי במלון כל הלילה. אני מודה. מרוצה? רגע. אולי תשתי איתה. לא, תודה.
למה? מה יש? אל תתוודה. תגידי, את עובדת פה קבוע? כן, זה חשוב לך לדעת. ומתי את מסיימת את המשמרת שלך? זה כבר ממש לא עניין לך. רגע, אני סתם שואל. נסה להיות נחמד. תגידי, מה הקטע שלך, אה? אני אגיד לך מה הקטע שלי. נו. אני לא סובלת ילדים כמוך שחושבים שאם הם שותים 2 בירות, המלצרית שייכת להם בטאבו. אני לא סובלת שיכורים. ואני לא סובלת ילדים בגילך שאני יכולה להיות אימא שלהם. עושים ממני צחוק. הבנת? אבל לא עשיתי ממך צחוק. תגידי, מה יש לעשות, אה? מה, קיללתי אותך? דיברתי לך לא יפה? סתם, שאלתי אותך מתי את מסיימת את המשמרת. טבעי, לא? לא, בכלל לא טבעי. מי אתה? אני אחד שלא אוהב שצפונים באים לפאב בשכונה שלו ומציקים למלצריות. לא הצגתי. אני חושבת שכן הצגת לה. תעזור אותו, מאיר. תעזור. טוב, אם אתה רוצה לצאת מפה שלם, תיקח את החבר החנון שלך ותצאו מפה. תלכו לאיזה בית קפה לבנוני, בצפון. גם אתה תגיד לי איפה לבלות. בדיוק. מאיר, מספיק, נו, מספיק. אם אני לא רוצה, אה? מה תעשה לי? טוב, יש לך 10 שניות. אחר כך, אמא שלך כבר לא תכיר אותך. כן. פשוט ידעתי שיש לך מישהי אחרת. אין לי אף אחת, סתם אמרתי. זה פשוט הדרך היחידה להשתיק אותך. די, שקט, נמאס, תלכי לישון. אני מצטערת, סליחה. סליחה, זאת לא תעזור עכשיו. את צריכה לחשוב על זה קודם לפני שהתנפלת. אני מצטערת, אני לא יודעת מה עובר עליי. כנראה שאני אוהבת אותך יותר מדי. אתה חסר לי. אתה יודע מה יכול להציל את היחסים בינינו? על מה את מדברת? אני מדברת על ילד. אני לא רוצה לדבר על זה. אני יודעת כמה אתה רוצה ילד ואני לא יכולה לתת לך אותו. בוא נאמץ, נדב. בוא נאמץ ילד, הוא יהיה בדיוק כמו ילד משלנו. אבל אנחנו כבר דיברנו על זה, אני לא רוצה לאמץ. זה מאוד מקובל היום. תראה, אנחנו עשירים, עם הקשרים שלך אנחנו נוכל לקבל ילדי מהר. זה לא תהליך כל כך מסובך. תראי, מבחינתי זה סגור, אני לא רוצה לדבר על זה, אוקיי? אל תהיה קשה. תראה, אני דיברתי עם חברה שלי. טוב, תקשיבי רגע, אם את ממשיכה לדבר על זה עכשיו, אני פשוט קם והולך מפה. אל תאיים עליי. את לא משאירה לי שום ברירה, את מכריחה אותי. לא, אתה תקשיב לי רק חצי דקה ואז אני מבטיחה לשתוק, אוקיי? אוקיי? תראה, בוא תקשיב להיגיון. לי יש בעיה רפואית, אני לא יכולה להביא לך ילד, זה נתון. עכשיו, שנינו לא רוצים להיות זוג זקנים בלי ילדים. אם אתה אוהב אותי ורוצה לחיות איתי, בוא נאמץ ילד. נכון שזאת התפשרות, אני יודעת כמה אתה רוצה ילד משלך. אבל אחרי כמה זמן תתרגל אליו ותשכח שהוא בכלל מאומץ. חוץ מזה, זה באופנה היום. כולם מאמצים. מה אתה אומר, נדב? תבטיח לי שתחשוב על זה. בשביל שנינו. תחשוב על זה. מה אתה אומר? איזה ייאוש. לא יכולתי לעשות משהו. אף אחד לא יכול לעשות כלום. אל תאשים את עצמך. טוב, את צריכה אותי, אני זז. לאן אתה ממהר? צריך ללכת הביתה להתקלח. אני לא מרגישה שאני יכולה להירדם. בראש לך אולי ללכת לאיזה מקום? לשבת לשתות משהו? מה, אתה יודע מה השעה עכשיו? אני מכירה מקום שפתוח כל הלילה. תעזבי, אני לא מרגיש בנוח עכשיו שאמא שלך בבית חולים לצאת לבלות. אתה חושב שאם המצב קשה אז צריך רק להתאבל כל היום? להפך. במצבים קשים צריך להשתדל לשמוח. לבלות כמה שיותר, ליהנות מהחיים. אחרת מה הטעם? בוא, אל תהיה כבד. תעזבי, פעם אחרת. חכה רגע. מה? כלום. אתה חמוד. אפילו שאתה כבד כמו אני לא יודעת מה. לילה טוב. לילה טוב. תחלום. חלומות מאושרים. ביי. אתה בן אדם מופרע. יש לך מזל שאתה לא בבית חולים עכשיו. לי? לדפוק הזה יש מזל.
אתה לא מכיר אותו בכלל, הוא בשנייה היה מוציא לך סכין. לא מפחיד אותי בכלל. אתם הצעירים חושבים שאם תתנהגו בצורה כזאת חצופה, יעשו ממכם גברים, אה? בסדר, זה רק חומר מחטא. תגידי, איך קוראים לך? לבנה. לבנה, אני רוצה להתנצל על ההתנהגות שלי קודם. בסדר, אני רגילה לזה. אני בדרך כלל לא מתנהג כך. פשוט זה שבאתי איתו, רציתי לראות לו שאני שק לבנות. תגידי, בן כמה אתה? 22. יכולה להיות אמא שלך. אז מה? אז לך תמצא לך בנות בגילך, כדי לעשות עליהן רושם. סיימתי, אחר כבר לא יכאב לך. תודה. אני שוב רוצה להתנצל על ההתנהגות שלי קודם. אני באמת לא מתנהג בדרך כלל ככה. מאמינה לך. אני חושב שאת אישה מדהימה. מה אתה אומר? כן? אני מאוד מעריך את מה שעשית בשבילי. לילה טוב. לילה טוב. כמה שעות הספקת לישון הלילה? אפילו לא דקה. את חייבת לישון, אני מקווה שזה ברור לך. אין לי שליטה על זה. המצב עם אמא שלך יכול להימשך עוד הרבה זמן. ואת חייבת לאגור כוחות ואת צריכה לישון. איפה תשני? בחדר של אמא? כן. לא נוח לי, אבל כן. היי. בוקר טוב, קרין. בוקר טוב. הכנתי לך ארוחת בוקר. תודה. מה, באת לבקר אותנו? אולי כדאי לספר לה. ספר לי מה? לבנה עוברת לגור כאן. לגור? איתנו? עד שאמא תבריא. תסלחו לי על הבוטות, אבל אם אמא לא תבריא... אל תדברי ככה. לבנה, אני באמת מאוד אוהבת אותך, אבל אני ועופרה יכולות להסתדר פה לבד. אני ביקשתי ממנה לבוא. חוץ מזה, איפה תשני? בחדר של אמא? כן. נחמד מצדכם להחליט בלעדיי, אבל גם לי יש מילה על מה שהולך פה. קרין. לבנה, אני מאוד מאוד שמחה שאת באה לבקר אותנו. אבל באמת, את לא חייבת לגור איתנו. המצב קשה. אולי תנסי להתחשב באחרים קצת לשם שינוי, אולי תנסי לתפוס קצת פחות פוקוס, להתחשב, לעזור, להבין. אז עכשיו אני אגואיסטית. קרין, מספיק. לבנה באה לעזור לנו ולא מגיעה לה היחס הזה ממך. אוקיי? אני רוצה לבקש סליחה. אני סלחתי לך. את לא צריכה להתנצל. אני אוהבת אותך, נדב. אני לא מבינה איך חשדתי בך שאתה בוגד בי. הייתי צריכה להאמין לך כל הזמן. אם אתה כועס עליי שלא האמנתי בך, אני מצדיקה אותך. אני לא כועס. לא, אתה בעלי ואני צריכה לסמוך עליך. אחרת על מי אני אסמוך אם לא עליך? עירית, די. מה? די לדבר שטויות. אני מנסה להשלים איתך, זה שטויות בעיניך? אוקיי. את רוצה לשמוע את כל האמת? את צדקת אתמול. החושים שלך היו נכונים. אני פספסתי את הטיסה שלי עם אורי לא מסיבות עסקיות. אוקיי? זה התירוץ שאני נתתי לו ולך. דרך אגב, זה התירוץ שאני השתמשתי בו יותר מפעם אחת. אז כן, צדקתי. כן. הייתי עם מישהי. מי? מה זה חשוב? לא מישהי חשובה. אתה מאוהב בה? תגידי לי, את מקשיבה לי בכלל? אני אמרתי שאני לא מאוהב בה ולא שום דבר. אז מה? אם אתה לא מאוהב בה, אתה מצפה שאני אסלח? אתה מצפה שאני אבין? אני לא מצפה לשום דבר.
אני לא מוכנה לקבל את זה. אני לא ביקשתי שתקבלי את זה. האמת, אני לא מבקש כלום. טוב. אז מה עכשיו? עכשיו נראה לי שאין לנו שום מוצא אחר. מוצא אחר מלבד מה? גירושים. אני רוצה להתגרש. איפה אברהם? זו אני. תן לי פה בבקשה. תודה. להתראות. להתראות. מי זה היה? שליח. מה הוא נתן לך? מכתב פיטורים. פיטרו אותי. את יודעת, חשבתי על מה שאמרת אתמול? את חושדת בנדב שהוא בוגד בעירית? אני חייב לדעת שזה בכלל לא מוצא חן בעיניי. מה? נדב הוא הבן שלי. יש לו מספיק צרות גם ככה עם עירית, מכדי שאת ואני לא נתמוך בו. אחרי הכל אנחנו משפחה. אז קצת אחדות, אם היה אפשר. אתה לא צריך להיעלב, אני אמרתי את זה לך, לא לנדב. כן, אבל אמרת את זה על יד אורי, הבן שלך. את יודעת שאורי ונדב ביחסים מצוינים, את גם יודעת שאורי היה מאוהב פעם בעירית? זוכרת? בקיצור, פישלת, ותודי בזה. אולי לא הייתי צריכה להגיד את זה ליד אורי. אבל אתה בעצמך יודע שלבן שלך יש סטוצי מהצד. אני לא יודע אם יש לו, ואני לא יודע אם אין לו. מה שאני יודע שמי שאשם בזה זו אשתו, עירית. היא לא יכולה ללדת, זה גורם למתח. המתח הזה גורם לו שהוא קצת יחפש מהצד, זה רק טבעי. אם הוא בכלל עושה את זה, מה שאני לא בכלל בטוח. בכלל לא בטוח. נקודת מבט גברית, האישה אשמה בכל. זאת עובדה או לא עובדה שעירית לא יכולה ללדת? אבל זה בעיה רפואית, היא לא אשמה שלא יכולה ללדת. עובדה זו עובדה. זו זכותו של כל גבר לרצות להוליד ילדים. אם כך, הוא היה צריך להתגרש ממנה ולהתחתן עם אישה אחרת. סטוצי מהצד זה הכי גרוע. אני לא מסכים איתך. לא? לא? אתה נשמע כאילו אתה ממש חופשי בעד בגידות על ימין ועל שמאל. זה לא מה שאמרתי. לא? כי אולי אתה מכין את הקהל לבגידות שלך? נעמי, תתבגרי. אם אתה כל כך בעד בגידות, זה סימן שאתה בעצמך מעוניין לנסות. או שאולי אתה מנסה לרמוז לי על משהו. אני לא רומז כלום, בסך הכל תני לי את הסנט. אני מדבר על נדב ועירית. זה לא שלא בגדת בי כבר. מה את מעלה את זה עכשיו אחרי 1,000,000 שנה? מה אתה חושב ששכחתי? אולי אתה רוצה שאני אשכח את הפקידה שלך שהיית קצין? אולי אתה רוצה שאני פשוט... די. איך שאתה רוצה. אפשר לאכול בשקט? כמובן. בלי להזכיר דברים שקרו פעם? נמאס לי להתלונן ולחפש כל מיני צידוקים על מה שקרה לפני 1,000,000 שנה, נעמי. זה קרה, זה נגמר, דיברנו על זה. למה את מעלה את זה עכשיו לעזאזל? למה? על הבוקר הזה, למה? אמרת שנאכל בשקט, לא? סליחה. טעינו, עירית. שנינו טעינו. כל מה שבנינו התמוטט. אהבתי אותך. אני אולי אפילו אוהב אותך גם עכשיו. אבל היחסים האלה הסתיימו. אני לא רואה שום טעם בנישואים האלה. תאמין לי, אני באמת חושב שאנחנו צריכים להתגרש. אולי ככה לפחות אנחנו נלמד להעריך אחד את השני ולא לשנוא אחד את השני. אני לא יכולה בלעדיך. זה נדמה לך. את תתרגלי, מתרגלים לכל דבר. אני אוהבת אותך. וגם אתה הודעת עכשיו שאתה אוהב אותי. בין כל הזוגות יש לפעמים מתחים, זה לא אומר שצריך לפרק את הקשר. עירית, אני באמת לא רואה איך אנחנו בונים את מה שנהרס. תקשיב, גם בין זוגות רגילים יש משברים. אצלנו פשוט העניין הזה של הילד הביא את שנינו למתחים היסטריים. יכול להיות שזה בגלל המתח, אבל זה לא רק בגלל זה. אני מרגיש שאנחנו לא מכבדים אחד את השני. אני מרגיש שאת השתנית, שאת לא אותה אישה שאני התחתנתי איתה. לא, אני לא מסכימה איתך. לדעתי יש רק סיבה אחת. אין לנו ילד. ברור לי שאנחנו צריכים ילד.
אם נאמץ, אז יש אני סיכוי... לא רוצה שאת תעלי את הנושא הזה עוד פעם, בסדר? אנחנו לא הולכים לאמץ שום ילד, בסדר? אני מעדיף שלא יהיה לי ילד בכלל, מאשר שיהיה לי ילד שהוא לא שלי מבחינה גנטית. בסדר? סוף. נקודה. אבל מה עם היחסים בינינו? זה לא נחשב בעיניך? אני לא רואה שום סיכוי ליחסים בינינו. אני אוהבת אותך ואתה אוהב אותי. זה כל מה שאני יודעת, כל השאר שטויות. אני לא אתן לך לעזוב אותי. זה לא ילך לך. תשכח מזה, ברור? פשוט תשכח מזה. וכמה שיותר מהר יותר טוב. כי אם אתה תעזוב אותי, אני לא אחראית למה שיקרה. אני עלולה אפילו להרוג את עצמי. ואז תראה איך תרגיש. נדב, אתה יודע למה אני מסוגלת? אז תשכח מזה. להתגרש ממני לא תצליח. משפחת אברהם? זו אני הבת. זו דודה שלי. נעים מאוד, דוקטור שרוני. תראי, אנחנו ערכנו בדיקות לאמא שלך במשך כל הלילה, והמצב הוא כזה. לאמא שלך יש סוג של גידול בראש. הבעיה היא שקשה מאוד לנתח גידולים מהסוג הזה, כי הוא נמצא ממש בתוך המוח. אז הכל אבוד? לא. בשוויץ יש בית חולים שהתמחה בניתוחים מהסוג הזה. זה פיתוח חדש, מין ניתוח מונחה לייזר עם הקרנות נקודתיות. אחוזי הצלחה מצוינים. אז צריך לנתח אותה בחו"ל. כן. והביטוח הרפואי מכסה את זה. לדאבוני לא. מה זאת אומרת לא? בשביל מה אנחנו משלמות ביטוח בריאות? אין שום אפשרות אחרת? לא ממש. תראו, כל יום שעובר, מבלי שמנתחים את אמא שלך, רק מחמיר את המצב. אני באמת מרגיש חסר אונים בעניין הזה. אין לנו בארץ את הכלים לבצע ניתוח מהסוג הזה. אין לכם שום דרך לגייס כסף? זה עולה הרבה כסף? לצערי מדובר כאן במאות אלפי דולרים. אין סיכוי שאני אשיג סכום כל כך גדול. באמת לא יודע מה להגיד. סיפר לכם את המצב בדיוק כמו שהוא, לא הסתרתי שום דבר. אני מצטער, קוראים לי. בכל אופן, אם תצטרכו אותי בכל עניין, אני לשירותכם. באביב המעורר או בסתיו המרגיע, בחורף סוער או בקיץ בוער, בכל מקום שהוא מתחת לרקיע, האושר נמצא תמיד במקום אחר. ונדמה לי שמזמן נגעתי באושר, הייתי לרגע פותר חלומות, באלף אהבות נגעתי ונפגעתי, מאלף חדים בניתי סביבי חומות. אני רוצה לגעת שוב באושר, אני זוכר הרגשה רחוקה וטובה, אבל אהבה הורגת אושר, ואושר הורג אהבה. לגעת באושר, אני רוצה להיות בחלום הגדול. לגעת באושר, אני רוצה, אך אני לא יכול. לגעת באושר, להיות בחלום הגדול.
שמחת חיים גדולה שהייתה בינינה, רק הכאב עוד נשאר לא הולך, האושר הגדול כבר התרחק ממנה, הצער רק הוא עוד חי ולעד מולך. אני רוצה לגעת שוב באושר, אני זוכר הרגשה רחוקה וטובה, אבל אהבה הורגת אושר, ואושר הורג אהבה. לגעת באושר, אני רוצה להיות בחלום הגדול, לגעת באושר, אני רוצה, אך אני לא יכול לגעת באושר, להיות בחלום הגדול.